בעידן האינסטגרם והפילטרים זאת לא חוכמה לשאול, ובכל זאת, מה הייתם עושים בשביל תמונה אחת? צלם הטבע הישראלי רועי גליץ לחד אין ספור בעלי חיים בעדשה שלו, חוץ מאחד, דוב קוטב. הוא כבר ביקר פעמיים בעבר בקוטב הצפוני, אבל לא הצליח להתקרב. בתחילת החודש הגיע הפעם השלישית, ואחרי ימים ארוכים בקור מקפיא, הגיע גם התמונה שהייתה שווה את כל זה. הכתבה של יוסי מזרחי. השגרה שלנו מחיי היום-יום, ככה זה יותר מרגש אותי. אין טבע בעולם מיוחד יותר מהטבע של שפיצברג. זאת הסיבה שאני חוזר לשם. המסע לשפיצברגן, נורווגיה, נמשך 8 ימים. דרך ארוכה שכללה טיסות, נסיעות, גם שייט. ואחר כך עוד מערב מושלג ובלתי נגמר בקור מקפיא, והכל כדי להגיע לרגע אחד, ליתר דיוק, לשנייה הזאת. חזרתי עם קביעות קור, אף שמתקלף מרוב הקור, עיניים שדומעות מרוב הקור, אבל כשאתה מסתכל על התוצאות ואתה רואה את התמונות, זה שווה את הכל ומעבר. אצל רועי גליץ, הצילום החל כתחביב והפך למקצוע. בעשור האחרון הוא מסייר ברחבי העולם, מתעד עבור מגזינים ותוכניות שונות את הטבע. רצוי כמה שיותר גולמי, כמה שיותר קרוב. מתרגנו ליציאה. הנה, עמוס, תגיד שלום. ג'ון, say hi. This is a reminder, in case we get eaten by a polar bear or something. החיבה המשולשת של רועי לקור, לנופי שלג ולדובים, חיברה אותו מיד לקוטב הצפוני. אחרי 2 ניסיונות לא מוצלחים, בחודש שעבר הוא חזר לכאן בשלישית, בתקווה שהפעם יצליח לתעד את חיי הדובים, כמעט ממרחק נגיעה. טוב, יום יפה פה היום בפירמידן, העיר הרוסית הנטושה בשפיצברגן. מאחורי אתם רואים את ההר פירמידן, זה הסיבה של העיר קראו את שמה, צורה של פירמידה. מאחורה זה המלון הנטוש שבו אנחנו ישנים. ומסביב עוד הרבה מבנים אחרים נטושים לחלוטין, שכל אחד מהם היה תפקוד בעיר שננטשה לפני 8 שנים. פירמידן היא העיר הקרובה ביותר לאזור המחיה של הדובים. עיר עם בתים, רחובות, מלונות, אבל ללא אנשים. טוב, יש פה שואלה רק תירץ מאחוריי. אני מתקרב קצת. בחור סקרן סך הכל. הריחוק ממוקדי אוכלוסייה, קור של מינוס 20 מעלות, הבריח את כולם. האמנה המקומית קובעת כי שטח נטוש יועבר מרוסיה לנורווגיה, אז הרוסים דאגו לאכלס את העיר ב6 אנשים. אחרי לילה כאן, המשלחת יוצאת לשטח. זה סוג של מדבר. בשנה יורדים שם 200-300 מילימטר של גשם ושלג, של משקעים. סוג של מדבר. לא צומח שם שום שיח מעבר ל10 סנטימטר, 5 סנטימטר, העץ הכי גבוה זה 12 סנטימטר, עץ. כל האדמה קפואה, פרמפרוסט, זה הכל כל כך מיוחד, ובעיקר בעלי החיים של הקוטב. כ-1,000 דובי קוטב נמצאים ברחבי האי, אבל השטח גדול למדי, כמעט פי 3 משטח מדינת ישראל. ולחפש חיות לבנות על רקע המרחבים המושלגים, זו לא משימה קלה. וגם כשמוצאים, מתברר שרוב הדובים אינם רודפי פרסום. ראינו כמה אמהות עם גורים שמאוד חששו מאיתנו, שהפנו לנו את הגב והתקדמו בכיוון ההפוך.
כמובן שאנחנו לא רודפים אחרי הדובים, אחרי בעלי החיים, כדי לא להציק להם, כדי לא להטריד אותם, כדי לא לגרום להם להגיע לחימום יתר, לחטוף מכת חום. אז לקחנו זמן עד שהגענו ומצאנו את הדובה הנכונה. כשהדוב התעורר, דובה עם השני גורים. יום יפה מאוד. יש אופי של שמש בחוץ. ודובה כאן ממש מאחוריי. וזהו. כמובן שזה מעיד על נוחות, וזה מעיד על, על סובלנות, על אופי של דובה. מה רואים מקרוב שאי אפשר לראות מרחוק? רואים שערה, שערה. אתה רואה את ההתנהגות. כשהיא מתנערת, אתה שומע את הרעש של ההתנערות שלה. כשהיא נושפת, אתה שומע את הנשימות שלה. זה חוויה שקשה להעביר אותה במילים. אני מקווה שזה מצליח לעבור בווידאו ובצילומים. אחרי שלב האיתור מתחילים ליצור קרבה. הציוד נשאר במרחק קילומטר אחד והמשלחת מצטמצמת לשני אופנועי שלג בלבד. במרחק 200 מטרים מהדובים נרשמת החנייה האחרונה ומשם ממשיכים לאט וברגל. וכך הם שכבו וחיכו שעות ויום ועוד יום שהתחברו להם במקום שבו השמש לא שוקעת. הדובה ערבה מדי פעם ליד חורי האוויר של כלבי הים, חיכתה לטרף, בידיעה שהגורים שלה בני 4 חודשים לא ישרדו לאורך זמן. החיים בארקטי הם מאוד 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 קשים. אין הרבה אוכל, 75% מהגורים לא מגיעים לגיל 2 בכלל. הם מתים אם זה מרעב או מדובי קוטב אחרים, או 1001 סיבות, אבל הם לא מגיעים לגיל 2. אחרי 3 ימים של ליווי צמוד, היה נדמה שגם הפעם הסיור הסתיים ללא התמונות המיוחלות. אבל רועי נותר באותה התנוחה. ידע שכל תזוזה על הקרח תבריח את הטרף שמתחתיו, תחסל את הסיכוי הקטן שעוד נותר. הדבר היחידי שמותר לך לעשות, זה לעשות תנועה כזאת, להתיישר, להתמתח ולרדת. להתיישר, לעשות כאלה דברים, ושוב, אני מזכיר לך, 4 שעות, בקור של מינוס 10, מינוס 20 מעלות, עם רוח, וככה, אתה לא זז שעות, לא מדבר, כלום. כלום, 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 כלום. שעות. וקרה כמה פעמים שהיינו כמה שעות כאלה, והדובה לא הצליחה לצוד, כי כלב ים לא עלה, למרות הכל. אבל הייתה פעם אחת שזה הצליח. עוד לפני שהארוחה הסתיימה, הדובה גוררת את הטרף בחזרה למים, רק כדי שהגורים ילמדו כיצד לצוד, כדי שיכירו מקרוב את המראה והריח. עבור הגורים שינקו עד עכשיו, זו הייתה הארוחה הראשונה, ואם לא ילמדו מהר את שיטת הצייד, הם עצמם עלולים להפוך לסעודה של חיה אחרת. עד כמה שהם גדולים, עד כמה שהם מסיביים, עד כמה שהם קטלניים, בסופו של דבר הם בסכנת הכחדה מאוד חמורה, הם מאוד רגישים, והרבה מדענים לא חוזים שהם ישרדו את המאה ה-21. לכן אני מרגיש שזה חלק מהמחויבות שלי לצלם אותם, ולצלם אותם כמה שיותר טוב וכמה שיותר מעניין וכמה שיותר איכותי, וכמובן להפיץ את החוויה ואת הידע ואת האהבה לאנשים שעדיין לא מכירים אותם.